שלום לכם! ממש לא עובד. זה לא... פעם יש את הבעיות האלה, זה הכי פשוט. לא, די. שמים כיסא פה. ממש, תודה רבה. אני חושב שזה נראה סבבה. מה סבבה? ממש. אני שונאת אותך. תביא לך מים או ש... אני שונאת אותך. שלום לכם! אני אופיר, א' ריקוד של טודי. ואני עודד, א' קרבות של טודי. ובאנו לספר לכם על כמה עדכונים חדשים לחודש הזה. אנחנו כאן כדי להודיע לכם שבחודש פברואר, החודש הקרוב, ב-18 וב-25 הולכים להיות אודישנים לניצבים. לרקדניצבים שלנו. אתם בטח שואלים את עצמכם, מה זה רקדניצבים? הניצבים בטודי מיוזיקל ירקדו לצד השחקנים במהלך כל השירים במחזמר, ובכך יעצימו את השואו של ההפקה. ניצבים בטודי מיוזיקל ישתתפו בסצנות קרב שונות לאורך כל המחזמר ויגרמו לנו להיראות הרבה יותר מגניבים. אתה מתכוון להישאר עם זה? זה מגניב, מה? באמת? חשוב לנו לציין שמבחינת הפקה, הניצבים יהיו בדיוק כמו השחקנים והצוות. הם ישתתפו בכל הפעילויות והתכנים שלנו, כמו טריילרים ליוטיוב או מחנות חזרות. מה צריך בשביל האודישן? בשביל להתקבל להיות רקדניצבים בטודי מיוזיקל, צריך להכין שני קטעי ריקוד. האחד איטי, והשני מהיר. כל קטע צריך להיות באורך של לפחות חצי דקה, והם יכולים להיות מקוריאוגרפיה מקורית שלכם או מקוריאוגרפיה קיימת. חשוב לזכור, את המוזיקה יש להביא בקובץ ולא להפעיל אותה דרך היוטיוב. וחשוב לבוא בבגדים נוחים לתזוזה. יש עוד תפקידים? כמובן שיש עוד תפקידים. אנחנו מחפשים גם עוזרי קוריאוגרפים. אז אם אתה רוצה להיות עוזר קוריאוגרף ולעזור לאופיר לחרגרף כוריאוגרפיה, לחבר ולהעמיד את הריקודים, תכינו קטע ריקוד מקורי שלכם באורך דקה אחת לפחות. ולסיכום... פס? זה טריילר של צוות ריקוד. סיכום! מה? סיכום! לסיכום, אודישנים חודש הבא, הירשמו בהמוניכם. לפרטים והרשמות אתם תמיד יכולים להיכנס לעמוד הפייסבוק שלנו בקישור ממש פה למטה. וכדי לראות את הטריילר האחרון שלנו, לחצו כאן. מה? אופיר, זה גדול מדי. אוי לא. הקישור גדול מדי. פז! עזרה. סיכום? אוקיי, היא הלכה. עודד, הכל בסדר. למה היא לקחה את המשקפי שמש? המשקפי שמש.